שלום גליוש. היי גליוש, איזה כיף להיות פה. איזה כיף שהגעת. גליה תורנחן, מנחה את מיליון היופי, שזה בימי שבת בערוץ. ערוץ 13. ערוץ 13. בשעה 10. את גם יועצת לאסטרטגית לכל מותגי הביוטי והיופי והאסתטיקה. כמעט לכולם. ולאחרונה, כתבת ספר שנקרא יוצאות מן הכלל. רשמתי לי פה כמה משפטים. כן? כן, שאני חייבת לומר אותם, אבל יש לי עוד דברים לדבר חוץ מהספר. רק שתדעי, הכנתי פה כמה וכמה שתיים שלוש שאלות. תקשיבו, זה רק דוקטורט על חיי. אין לי חיי. כשאת מראיינת, כל כך הרבה שנים קשה לך להיות בצד של המראיין. אני הבאתי לך משהו. את רוצה להגיד? ברור. הלוגו שלו. הלוגו המאמן. שהוא לא שם הלוגו שלך עם הנעל האדומה עם העקב הגבוה. כי בעצם העקבים הגבוהים שלי זה הפך להיות המיתוג שלי, מה שאני אומר. מה כתוב? את המותג. כמה זה רלוונטי לך? וואו. זה רלוונטי לכולנו, האמת. שום מותג אחר הוא לא חשוב כמוך. לגמרי. את במרכז, ואני אצטט לכם עוד משהו מהספר. את, שימי לב שהמילה את. מאלף עטף. פה! אני אעשה תחקיר. את מילה שיש בה הכל מאלף עטף. מצטיינת, וכאן, זו דנה. מותג בן זמננו, אין לו זכות קיום ללא ערכים. כל כך מתחברת לזה, ממש. אני יודעת, כן, מכירה אותך לא יום בלא מים בעצה. אז את רוצה שאני קצת נראה לך את הספר, איך הוא עובד? ברור, כי זה לא ספר רגיל. פותחים את הספר, קוראים, פשוט, לא? האמת שלא. הספר הזה הוא ספר שקראנו לו תהליך, כי יש בו 10 תהליכים מעשיים לייצר שינוי בכל מיני זירות בחיים שלך. בכל פרק יש גם, שימו לב, קיו קוד. נורא עשי ואל תעשי. את רואה? קיו קוד. יש פה 10 סרטונים. כל פרק שאת קוראת, את יכולה להרחיב את דעתך בעזרת הסרטון. מנטוריות ממיטב המנטוריות של מדינת ישראל. שאומרים, כן, ככה זה כשאוהבים את מה שעושים. כפרה עליכם, זה לא מספיק לאהוב את מה שעושים. כן, אני אוהבת גם סתם לרבוץ ולראות נטפליקס. אבל זה לא מספיק, צריך לעבוד בזה. נכון. המוח שלך צריך להיות 24/7 עסוק. אבל סליחה, תרשי לי לצטט אותך. אני לא עובדת, אני חיה. 100%! אז ברגע שאתה עושה משהו שאת אוהבת, ואת נהנית ממנו, את גם נטענת ממנו. איך אני גאה? אתם מבינים מה שקורה? בסוף אנשים משתמשים נגדך בנשק שלך. יש לי עוד כמה ציטוטים. אני שמחה, תני לי את זה. שאהבתי. יש כאלה שמחכים לרשות מאחרים, ויש כאלה שמרשים לעצמם. ואתם טובת, אני לא צריכה לשאול, ברור. אני מרשה לעצמי. תרשו לעצמכם לעזאזל, אל תחכו רשות. לגמרי. האדם שאת מדברת איתו הכי הרבה הוא את, כדאי שתגידי לעצמך את המילים הנכונות, וזה כל כך אני מתחברת לזה. התחברת לזה? מאוד, כי הרבה פעמים בתת מודע יש לנו את המחשבות האוטומטיות. צריך להיות מודעים למחשבות האלה, ורגע שתופסים אותם, לא פשוט, אבל לשנות אותם. לשנות את השיח, את השיח שלך. לשנות את השיח הפנימי. אני לא מפחדת מהגיל, שהגיל יפחד ממני. בואו, אני לא מפחדת מהקמטים, שהקמטים יפחדו ממני. נראה לי מפחדים, כי לא רואים אותם, לא משהו. זה התאורה שדנה סדרה לי אותם. אני רואה אותך בימי צילום, לפעמים עומדת כל כך הרבה שעות על הרגליים, ומחליפה וחוזרת, ומחליפה וחוזרת, יום שלם, ואני יכולה לראות אותך בסוף היום, עדיין מאוד אדיבה לכולם, והם חייכת, וכל זה על הקווים של 20 סנטימטר, וזה מדהים, זה לא מובן מאליו. את מתנהלת בעולם עסקי קשוח, עולם שהוא רובו נשלט על ידי גברים, ואני רואה פוסטים שלך שהם פוסטים מאוד דעתניים, ואת לא מפחדת לומר את דעתך ולעמוד מאחריה. זה לא שתפסת את הקטע הגברי הבוסי, את עם המון נשיות, וברוח ובחוכמה את משיגה את הדברים שלך. אז גם על זה אני אשמח לשמוע כמה טיפים. זאת השאלה שהניעה אותי לכתוב את הספר. למה? כי אני לא סתם יושבת בקרב מנכ"לים ומנהלים של ארגונים גדולים. אני יושבת, אני הרי יועצת אסטרטגית בתחום הביוטי. זאת אומרת שאני יושבת בזירות קבלת החלטות שמשפיעות על עשרות מיליוני נשים בעולם. מחקרים מראים שניהול גברי ניחן יותר באינדיבידואליזם, יותר יש מנהיג אחד, והוא מתמרץ את כולם בעזרת תמריצים בדרך כלל חומריים כדי לעשות את מה שהוא רוצה. אצל נשים המנהיגות באה בדרך כלל יותר עם שיתופיות, יותר עם עבודת צוות, יותר עם הכלה, וגם יותר עם חלוקת קרדיטים ולא רק אני ואני. זה כמובן לא תקף לכולם, יש נשים שמתנהלות כמו גברים ויש גברים שמתנהלים כמו נשים, ולכן כולם ירוויחו אם נשים ינהלו קצת יותר את העולם. אני רואה שאת אישה שמעצימה נשים. אין הרבה נשים שהן בעמדת כוח שבאמת מפרגנות לנשים אחרות, יותר רואות בזה תחרות, יותר שומרות על הנכסים שלהן ולא
ואותך, מה שלמדתי להכיר, את מאוד, את לא רק משותפת, את מחברת, את מקשרת, את מרימה. זה נורא מרגש אותי שאת מדברת על זה, כי זה באמת, זאת השליחות שלי. ופה אני אצטט לך עוד משפט מהספר שאת מכירה, כבר הרבה שנים ביחד. האסטרטגיה שלי והאג'נדה שלי, ואני מציעה לכל אחת לאמץ אותה, את כבר אימצת אותה מזמן, התחרות היחידה שלי היא עם עצמי. נכון. כי מתי נשים שמות רגליים אחת לשנייה, או לא עוזרות אחת לשנייה, או לא מפרגנות? כשהן מאוימות, כשהן מפחדות. נכון. אבל אם התחרות היחידה שלי עם עצמי, איך אני מחר אהיה יותר טובה מגליה של היום, אז אין לי ממה לפחד, אני יוצרת את האזור שלי, ואין אף אחד דומה לי. נכון. את הדרך שלי. כמו הדרך שאת עושה עכשיו, נגיד, עם הפלטה, מותר כבר לגלות. כבר אני מחופרת להם בעניין הזה. אז זה דבר נורא טובה על התחרות היחידה שלי עם עצמי, כי יש הרבה מהפרות, יש הרבה מדריכות טיפור, יש הרבה יוצרות תוכן באינסטגרם, בפייסבוק, אבל מישהי שלקחה את האג'נדה של איזה פלטת קסם כזו, שעושה לך הכל והיא נותנת אותה, ביחד עם השיעורים שלה, זה התחרות היחידה שלי עם עצמי, מה את עושה מחר שלא עשית אתמול? אני אגיד רק בכמה מילים, בתור מאפרת של הרבה מאוד שנים, תמיד ראיתי את המקום, הקשבתי ללקוחה, והרגשתי שיש איזשהו צורך שאין אותו, אין לו מענה בשוק. גם מתאים לאישה שלא מתאפרת בכלל, פלט תחת סוגרת לה את הפינה. גם אנשים שמתאפרות, זה נותן להם מוצר איכותי. אז איך מילדה בישנית ומופנת שגדלה במושב, הפכת לאישה מלכת טלוויזיה, מאוד עם ביטחון. באמת הייתי ילדה מאוד בישנית ובאמת גדלתי בכפר ועבדתי ברפת ואין לי אבא מקושר ואין לי אח בטלוויזיה ולא התחתנתי עם בעל עשיר ומפורסם. לא. ואפשר עדיין לעשות את זה. איך? אני חושבת שאם אני צריכה מילה אחת לבחור בתור טיפ לצופות שלנו, זה עשייה. רק עשייה מביאה עוד עשייה, רק עשייה מגדלת עוד קומות של ביטחון עצמי. ופה הטריק הוא ללמד את עצמך להגיד כן, גם כשאתה משקשק ורועד מפחד. לפעמים אני אומרת לעצמי, גליה, אני מטומטמת, מה אמרת? כן, אני אומרת. אני מכניסה את עצמי עד היום לפינות שהן אתגר, מתוך מטרה לזרוק את עצמי שוב ושוב ושוב למים. יהיו מקצים שאתם זרוקות את עצמכם למים וזה ילך יופי ואתם תסחו, יהיו מקצים שאתם קצת תטבעו ואחר כך תסחו קצת הנשמה וזה בסדר, אבל אין דרך אחרת לבנות ביטחון עצמי ולהתגבר על ביישנות ועל פחדים ועל חששות חוץ מלעשות וללמוד, לא להפסיק ללמוד, לא להפסיק ללמוד גם אם אתם בני 90, כי זה מנוע צמיחה אינסופי ומחזק ביטחון. אני זוכרת את עצמי בת 25, התקבלתי להיות מנהלת ההדרכה של רביון, והייתה מעליי מנהלת הדרכה. יומיים לפני השקה נורא נורא גדולה, היא חלתה והתאשפזה בבית חולים. המנכ״ל בא אליי, אומר לי, טוב גליה, את הסגנית שלה, את מעבירה את ההדרכה. כנס ענק. מאות יועצות יופי, עשרות עיתונאים, ואני בלי ניסיון בעמידה מול קהלים כאלה. מה הדבר הראשון שעשיתי, דנה? הלבש. הגדול. למה? למה? ועכשיו אני רוצה לצפות לכם מהספר גם. לעולם אל תזלזלו בכוחו של החיצוני להשפיע על הפנימי. הלכתי, קניתי ז'קט אדום, עד היום אני זוכרת אותו, אדום הוא צבע שמוסיף ביטחון עצמי. קניתי את הז'קט האדום, ורק אז התחלתי ללמוד את החומר לפרזנטציה. מדהים, מדהים. כי כבר ידעתי שדמיון מודרך, שאני מדמיינת את עצמי כבר עומדת במלון ומדברת מול מאות אנשים, עם הז'קט הספציפי ועם המצגת, אין מחיר להכנה המוקדמת הזאת. תתכוננו יותר, תתגברו על הבשנות, תזרקו את עצמכם למים, ותדעו שהם לפעמים קצת טובים, הכל בסדר, יוצאים מהדרכה, מתנגבים. הפעם הבאה. אגב, ה-fake it, fake it, you make it שאמרת, זה ערך מאוד מאוד חשוב, משום שגם האנשים הבטוחים ביותר לכאורה, אל תטעו, האנשים הכי בטוחים שאתם מכירים, יש להם באיזשהו מקום, עדיין חוסר ביטחון עצמי, אין דבר כזה 100% ביטחון עצמי. בוודאי, עדיין יש לי משימות שאני צריכה לעשות ואני מפחדת מהם, אני יותר מתכוננת. יש דברים שאת כבר עושה על אוטומט, כבר התאמנת בהם, ויש דברים שאני אתכונן יותר כדי לצלוח אותם. זה המקומות שאת גדלה בהם. כן, שלא תחשבו שאני לא מפחדת, כולם מפחדים. מה הסודות שיש לך לשתף אותנו של נשים שהן ווינריות? אז קודם כל, הפסיכולוגיה שלי אומרת שכדי להיות במיטבי, אני צריכה לעשות את כל המאמצים כדי להיות שם. זאת אומרת שאם אני עכשיו מאוחה בלוק של משפחת אדמס, עם הטרנינג, בספה בבית, גם אני, גליה, עם כל הניסיון שיש לי, לא אצליח לסגור עסקה אפילו לא בטלפון. כי כשאני מבשת את הבגדים שהם לא אחי ואני לא מאופרת, אין לי אפילו את הקול שלי, אין לי את הביטחון לבוא. אז הדבר הראשון, הטיפוח בשבילי הוא כלי להצלחה. זה קודם כל, זה מוסיף לי המון עוצמה. דבר שני, זה שיחות עם עצמך.
כשאני אומרת, את המנטורית הכי טובה בשביל עצמך, אני מתכוונת לזה. כי כל הפסיכולוגים, בואי למדת פסיכולוגיה, הכי טובים בעולם, לא יכולים לעשות איתך את העבודה שאת תעשי עם עצמך. אז השיחות היומיומיות שלי עם עצמי, הן מאוד משימתיות מצד אחד, אני בן אדם מאוד משימתי, כמו כל כך צריך לעשות וי, אבל הן גם מאוד חיוביות, נורא חשוב. הדבר הכי חשוב זה להקיף את עצמכם באנשים הנכונים. טעם החיים הוא טעם טוב באנשים. היה לי ממש כיף. מה זהו? תודה שבאת, יש לי עוד שאלות. רק חפרנו חצי שעה כפה. אני רוצה גם להפר אותך קצת עם הפלטה, לעשות אותך טעת שעה. יש, הגיע הזמן. יום חמישי היום. מה אנחנו עושות? תסבירי לי. אז ככה, הפלטה יש בה כמה ארבעה מרכיבים. אני אעשה לכם רק, אני אעשה לכם כמה טעת שופים. היא נמרחת בקלות. הגוונים שלה הם פשוט בול והם מקימות לכל אחת. מה לא מלאים? אני עושה את זה... הנה תראו. מכתבת אותי באנוש. ומה שעוד זה מחזיק לכל היום. ואני תוכל אפילו אני אוהב את אפילו ככה עם האצבעות בלי מברשת לעשות ככה. ולטשטש אותו ואז יוצא ממש טבעי טבעי עדין. ואני שמה קצת בחיים. וגם נחמד שזה אותו גוון, זה מתכתב יפה. זה הרמוניה כזה. וכמובן יש שימר גם, היילייטר. יש שימר ויש הערה כזה. זה יופי, לא? אבל היה כיף. היה ממש כיף, אני ממש שמחה שבאת. אישה שלי השראה לגמרי. תודה רבה. והמון בהצלחה בספר שלך, אני יודעת מה אני הולכת לעשות היום בלילה. יש לך הקדושה, שכחתי לה. ודנה, הקוסמת שיהיה לך חלומות. זה שם? אין ספק שאת עונה להגדרה יוצאת מן הכלל. גאה בך ובדרך שלך שרק מתחילה מחדש עכשיו, כי את לא מפסיקה לחלום. אוהבת גליה. שרון כזה. קוסמת. זה בולה. אז תודה לכם שהצטרפתם אלינו, ונתראה בפעם הבאה. ביי.